ברוכים הבאים לקורס ניהול זמן. שמי רן שטרן, ואני מנטור עסקי ומחבר הספר רב המכר להגשים. ראשית, אני רוצה לברך ולהוקיר אתכם על כך שמצאתם את הזמן להתעמק באופן שבו תוכלו לשפר את היכולת שלכם להתנהל בזמן, ולהפיק הרבה יותר מהזמן שלכם. הזמן הוא המשאב היקר ביותר שיש לנו בחיינו. לצערנו, לא נמצא המקום שבו ניתן לקנות עוד זמן, וזמן שבוזבז לא יחזור יותר. אני פוגש אלפי אנשים בשנה, ומרבים מהם אני שומע שוב ושוב עד כמה המשאב הזה זמן הוא יקר, ועד כמה קשה לנו לפעמים להיות אפקטיביים בזמן שיש לנו. רבים מהם חשים תסכול הולך וגובר על כך שהם פשוט לא מספיקים לעשות את כל הדברים שהם היו רוצים לעשות, או שהם צריכים לעשות, או שמישהו אחר מצפה מהם שהם יעשו. וזה מוביל לתסכול הולך וגובר, המלווה גם בתחושת שחיקה גבוהה שגורמת לכך שהם עוד פחות אפקטיביים בזמן שלהם. לעיתים קרובות אנו שואלים את עצמנו את השאלה הבסיסית והמציקה, לאן הולך הזמן? איך זה שתמיד אני מספיק פחות ממה שאני רוצה להספיק? וכמובן, גם מתי אני אספיק את כל הדברים שאני עוד רוצה להספיק ולעשות? ומכך נובעות גם שאלות נוספות. מהן המשימות העומדות בפניי? מי צריך לעשות אותן? ומתי? כיצד אעשה אותן בדרך הכי יעילה שאפשר? וכיצד להגיב ואיך להתמודד להפרעות שמסיחות את דעתי, או לאירועים בלתי מתוכננים שפוקדים אותנו ביום-יום ושצריך להגיב אליהם? וזו בדיוק מטרת הקורס הזה. אנו נדבר כאן על דברים המוכרים לכם מהיום יום, ומה שאני אעשה בקורס הזה הוא לתת לכם מסגרת כוללת, להבין איך כל הדברים המתחברים למושג של ניהול זמן הופכים לשיטת עבודה שנמצאת בראש שלנו, בתפיסה, במחשבה, כך שבסופו של דבר אנו נהיה אפקטיביים יותר בזמן שלנו ונפיק יותר מהזמן שלנו. במהלך הקורס אנחנו נדבר על כמה נושאים מאוד חשובים. למשל, מהן הבעיות העיקריות בניהול זמן בעידן המודרני שאנו חיים בו כיום? מהו מודל ניהול הזמן? כיצד לתכנן, לנהל ולהעריך את הזמן שלנו? כיצד להגדיר את המטרות שלנו כך שנוכל להתמקד בדברים הנכונים ובזמן הנכון? כיצד להבחין בין הדברים החשובים לדחופים ובמה לעשות קודם? כיצד לקבוע סדרי עדיפות לרשימה הבלתי נגמרת של המשימות שיש לנו לבצע? מי הם שודדי הזמן שגוזלים אותנו שוב ושוב ושוב, וכיצד להיפטר מהם פעם אחת ולתמיד? אני אתן לכם כלים והרגלים חדשים להתנהל בצורה אפקטיבית יותר בזמן, וגם לא מעט טיפים וטריקים מעשיים, כמו סדר יום אפקטיבי יותר, איך להיערך ולהפיק יותר מפגישות ושיחות טלפון. אתם תבינו כיצד לנצל את הזמן שלכם בצורה טובה יותר, איך לתכנן אותו נכון, להתמודד עם מכשולים ומסיחי דעת לתוכניות שלכם. וגם תשלטו בכלים וטכניקות שיעשו את ניהול הזמן שלכם אפקטיבי ויעיל יותר. אז כדי שלא נבזבז יותר זמן, אנחנו כבר מתחילים. מוכנים?